איתן, אפשר את המסך שלי בחזרה? אוקיי, עכשיו אנחנו מתחילים. יאגה נגד קטנופיק. אם אתם לא יודעים, יאגה עשה אפסט למגה בהיר. מגה בהיר, השחקן, אחד המובילים, ששוב ושוב מופיע בטופ 8. והפעם יאגה דאג לכך שהוא לא יהיה. נראה שהם עושים בוטן צ'ק, או שהם ממש לא טובים במשחק. איזה קרב, כן. האמת שהכי הייפ שהיה לנו. זה לא 12 לוזרס? זה נראה לי ה... אין לנו את זה. לא, זה לא נעלם, לקחת את זה עליך. המנצח פה עולה לטופ 8, אז 12 לוזרס. לא 16. וומבו. אל תשגע אותי. אני לא שומע את המשחק. אתה שומע את המשחק? לא, אבל אני רואה אותו. למה אנחנו לא שומעים את המשחק? מה עשית פעם? טוב, אז אין לנו סאונד, אבל מזל שצריך רק עיניים. בינתיים קטנופיק נותן הובלה יפה על יאגה. איך עשית את זה? איתן עם כישורי המחשב שלו מנע מאיתנו סאונד, ויאגה מת כבר, וקטנופיק בהובלה של סטוק שלם. איך עשית את זה? רק 13% עליו. הם מחוברים עם... אוקיי. זה הגב של מור, מה שאתם רואים כרגע במצלמה. הוא נוזף בשחקנים. אז אני מתנצל, אין סאונד בגלל שהשני שחקנים שלנו החליטו לחבר אוזניות למרות ששמתי פאקינג סלוטאפ על ה... אז עכשיו כל מי שצופה בסטרים יודע שהם לא חכמים. אז לא עשית את הסטארט סט. מה יהיה איתך, איתן? טוב, כמה זמן הם בשעון? אז אפשר להחזיר את זה ל... נגיד, אפשר לעשות את זה. בסדר. אנחנו רואים פה סטוק מצוין של קטנופיק, דומיננטיות אדירה על הפלוטינה, הפלוטינה הדי קשה של יאגה. אני כבר לא אספוך עליך שאתה עושה. מסתבר שזה לא... טוב, סליחה, אני איתך. כן, קטנופיק מאוד דומיננטי על יאגה נראה, אני רק עכשיו מתחיל להסתכל על הסט. אפר של יאגה לוקח את זה. יאגה שחקן שמי שלא מכיר אותו, הוא שחקן שמאוד מאמין במשחק אופטימלי וקמפי, ככה שאני מאמין שהוא פשוט קצת בשוק מקטנופי כרגע, אבל ברגע שהוא ייכנס לזה, כמו שאנחנו רואים, הוא כבר מתחיל לצבור מומנטום. אז אני מאמין שילך לו. קטנופיק היה חייב להעניש את זה. כן, האמת היא שאני לא מסכים, קטנופיק לא חייב לעשות כלום. קטנופיק לא חייב לעשות אפרוץ', אני לא מבין למה כל כך נכנס אליו, הוא יכול פשוט להיחכות. תשמע, אבל נראה שעובד לו, הוא קצת הצליח לעשות אוברווהם ליאגה. כן, טוב, אוקיי, אף אפר, מחפש את הטופרים, לא מוצא. חיפש את הפייר, לא מצא. מה שקטנופיק צריך לעשות זה להמשיך את הפרשר הזה ועכשיו פשוט למצוא קיל, להיות סבלני, בדיוק, להניש אותו עם נר. אבל הוא קצת נראה חמדן לקיל, מספים סמשים, מספים פיירים. יכל להניש את זה, די חבל שהוא פספס. הוא הלך על הפייר העמוק והוא פשוט התאבד. וזה הקטנופיק הרגיל שלנו, אין טורניר בלי SD של קטנופיק. בסדר, הוא עדיין מוביל והבקר הזה ייקח את זה. מצוין. ואני הולך להרביץ להם. טוב, אז אני חושב שעכשיו אנחנו יותר בעניין של מי ישרוד את המכות של מור. זה ישנה לגמרי את איך שהסט הזה יתקדם. מסתבר שזה לא היה כישלון טכני של איתן, אלא פשוט כישלון של השחקנים בתור הבנה בסיסית. או חזר הסאונד. אז איתן, לא אתה דפקת את הסאונד, ניצלת הפעם מחמת הזעם של מור, אבל נראה ש... חזר הסאונד. שנייה. תעשה עוד פעם? אוקיי, אפשר. אין דילי, סבבה. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה למשחק הבא. נראה שאנחנו הולכים לפוקימון סטדיום. מתי הטורניר הבא אתם שואלים? אין תאריך מוגדר, סביבות חודש, מקסימום חודש וחצי. כן, בדרך כלל זה משהו כזה. איתן, תפסיק. איתן, you got one job, לא לגעת. תודה. טוב, הנה מתחיל המשחק הבא, פוקימון סטדיום, אותו מפה, דווקא אחת מהמפות היותר טובות של פלוטנה. נראה שיאגה לא ילך לסקונדריז, לפיץ. לא שהוא צריך, הוא פשוט צריך להיות יותר ממוקד, הוא יכול לנצח. אבל קטנופיק באמת הראה דומיננטיות מצוינת שיאגה טיפה התחיל להחזיר. חזרה עם דאונר של יושי שהוא מאוד מאוד חזק. דווקא אני חולק על מה שאמרת מקודם שקטנופיק לא צריך להיכנס. יאגה כל המשחק שלו זה להתקמפר, אז בעצם כשקטנופיק על המוח שלו כל הזמן הוא לגמרי מוציא אותו מהגיים שלו. זה... אז אולי אתה צודק, אבל הפעם כאילו... אם קטנופיק בליד אין לו שום סיבה להיכנס, אבל עכשיו אנחנו דווקא רואים את קטנופיק מאחור בהרבה. והוא מוצא שני ראפרים, שזה טוב, אז זה לא מספיק כדי לקחת את הסטופ. יאגה אוף סטייג', קטנופיק עושה סייד בי, כנראה בטעות הוא חיפש לעשות ביצה, ואנחנו רואים אותו ממש אגרסיבי עכשיו, הוא נהנש עם הנרים של פלוטנה. הסופר אמור על הבקר, זה תמיד מפתיע. אוקיי, דאונטרו. דאונטרו לאפר לא עובד. אוקיי. קטנופיק מוצא בקר. אוקיי, לאט לאט קטנופיק בונה את האחוזים שלו חזרה, אבל הוא חייב למצוא את הקיל הזה בקרוב. אנחנו כבר על 5 דקות על השעון. ויאגה העט לגמרי את הקצב של המשחק הזה. סמש הבא מקטנופיק ייקח את זה, אבל... יאגה עם ה... טלפורט קנסל, כן. כן, הטלפורט קנסל הדי ריסקי. אבל נראה שהוא בטוח בעצמו, זה... יאגה בדרכו לקחת את הסטוק הבא עם... וואו! זהו, ברח ממש יפה מה שהוא עשה עכשיו. פשוט נוספים את פלוסיף פליים וזה עובד לו. קטנופיק קצת מעשה, זה לא בטוח מה לעשות, אבל הפר הזה כן יקח את הסטוק הבא. קטנופיק צריך לקחת את האקספלוסיב פליים זה למרבון מוגבל, הם אמנם טובים מאוד, אבל עם המהירות אוויר של יושי הוא יכול להיכנס. אוי, אבר כמעט לוקח את הסטוק הזה, אבל יושי כבד. כן, האקספלוסיב פליים באמת לאגי באופן מפתיע. הרבה אנשים סתם לא מאנשים אותו בג'בלוק יפה מאוד של קטנופיק. זה מעריך מאוד את ה... אהבתי את הניסיון. קטנופיק באמת מתקשה להיכנס. מתקשה למצוא את האחוזים שהוא צריך כרגע, והאוטו-רדיקול שומר אותו בחוץ. פשוט תמיד נשאר במידיום ריינג', שזה בדיוק איפה שיאגה אוהב לראות אותו. נכון, המשחק הזה נראה בידיים של יאגה כרגע. הוא ממש הגיע להאט אותו לסטנדספיל כמעט. קטנופיק לא מצליח להיכנס, יאגה לא רוצה להיכנס. מבחינתו, אם הזמן נגמר הוא מנצח, הוא מוצא את הסטופ, ועכשיו הוא בליד ממש משמעותי, כי קטנופיק היה טיפה גרידי עם הדשדה כזה. בוא נראה, אבל אם הוא יצליח עכשיו להיכנס, עכשיו שיש לו פחות אחוזים עליו. קטנופיק, אם הוא רוצה לנצח את זה, הוא חייב להתעורר עכשיו, כי יאגה נראה שהמומנטום שלו לא הולך לעצור, ועכשיו דאבל נר לאפר, אחוזים בחינם. אוקיי, הוא פשוט ממשיך לזרוק עוד... הפרוג'קטייל של יאגה פשוט לוקחים את של קטנופיק. לא מצא את הדנקים האלה שהוא מחפש כל כך הרבה, הוא חייב אחד לפחות אם הוא רוצה להגיע ל... אם הוא רוצה לקחת את המשחק הזה, הוא חייב להרוג את יאגה מוקדם. אנחנו כבר ב... השעון סופר אחורה. כן, משחקים עם יאגה נוטים לקחת הרבה זמן. כמו שאמרתי, אוהב את המשחק האופטימלי, הקמפי. אוי, לא, הוא פשוט... קטנופיק כל הזמן יש לך, הוא מצא את הקיל. מוצא את האפסמש, מצוין שלו. יש לו טיפה עוד אחוזים לעבוד דרכם. אהבתי את הניסיון הזה של יאגה. לאפסמש, כן. אקספלוסיב פליים קצת מיותר הפעם. אני חושב שיאגה הולך על האקספלוסיב פליים קצת קרוב מדי. הוא מנסה לעשות בקלאץ' את האקספלוסיב פליים הקרוב, עדיף לו פשוט לשחרר איזה נר או משהו. אוקיי, בדיוק, קטנופיק צריך לשחק סבלני, בדיוק ככה, אבל יכול להיות שאין לו מספיק זמן בשביל לעשות את זה עכשיו, אבל הוא מוצא אפר. יאגה בג'אגל סיטואשן הולך ללדג', מצליח לברוח, בורח הצד השני של המפה, קטנופיק היה לגמרי יכול להדיש את זה, שם אותו בביצה, בואו נקרא, לא יקח את הסטוק. כמעט לקח שם את הסטוק, קטנופיק הצליח להחזיר את זה. אוי לא, נתפס, אנחנו נראה פה פייר לא. יאגה לא הצליח למצוא את הפייר. זהיר כמה שאתה יכול להיות, עוד פעם נתפס, יאגה מתחיל את אגרסיבי, ויאגה פוגע במכה האחרונה של האפר. 1-1 כרגע, ו... אנחנו בבסט אוף 3 או בבסט אוף 5? בבסט אוף 5. אנחנו בבסט אוף 5 או בבסט אוף 3? תראה לי? תראה לי, שנייה. איפה אנחנו? למה אתה בא משהו? אז אם זה טופ 6 זה בסט אוף 3. כן, זה best of 3. המנצח מפה הולך ל-4S. אוקיי, בוא נראה איזה מפה קטנופיק לוקח אותנו. אני מצפה ליונובה דווקא, כי זה בין המפות שהוא הכי אוהב. מצד שני יכול להיות שיאגה עשה לזה בן, אבל לא, הנה יונובה. ינובה. היה לי טריד. טוב, יאגה פותח עם דארט רו, אבל... בואו, מראה לנו את היכולות חיזוי העתיד שלו. הם לא כל כך עזרו לי ב... לא כל כך עזרו לי בברקט. יאגה, אני חושב צריך לעשות יותר ניוטרל וי בניוטרל. אתה חושב שהוא לא עושה מספיק אוטורטיקל? אני מתכוון לעומת האקספלוסיב פליים, כי הוא פשוט עושה אקספלוסיב פליים על זה, וואו. בזמן שדיברנו על האקספלוסיב פליים של יאגה, ראינו את האקספלוסיב אפר שלו, והוא מוביל עכשיו על קטנופיק בסטוק, וקטנופיק לא יודע מה לעשות. הוא מנסה למצוא דרך להיכנס. תשמע, הניוטרל ויפ של יאגה פשוט מבטל את האפ-בי של קטנופיק. אוקיי, בקר. אוקיי, הוא עדיין לא רוצה את הרגע. אחלה נהר, אבל האפסקט לא ישיג את הרגע שם. קטנופיק לא מנצל את זה שיאגה פספס את הטק. פספס כבר שני טקים, כן. הוא כנראה לא ציפה שהוא יפספס טקים. תשמע, גם לי קורה לפעמים שאתה עף כל כך הרבה שאתה שוכח שבכלל יש את הצורך בטק. אוקיי, קטנופיק ניסה ללכת על הנרים בשביל לשמור על הקצבה במקום לפרים, שזה שיפור. אוי, לא תפסת על סוף, איך? דאבל ג'אמפ ארמור כנראה. הציל אותו שם באקספלוסיב פליים. כנראה. אוקיי, אבל הבקר. יאגה כבר כמעט לקח את זה עם הבקר. כמעט לקח כבר סטוק שני וקטנופיק חייב להתעורר. כן, נראה זה שם את יאגה במצב ממש לא טוב. אין פאניש על הטלפורט זה שלה, וקטנופיק מחפש נרים, אבל הוא לא מוצא אותם, ולא ברור אם זה מה שהוא צריך לחפש. אוי לא, אקספלוסיב פליים תפס לו שוב. האקספלוסיב פליים בסוף ההיטבוקס, בסוף האנימציה של האקספלוסיב פליים, אז הוא מתרחב, וזה תמיד מפתיע אנשים. נכון, וקטנופיק חייב לעשות על זה אדאפט, אבל נראה שבינתיים זה מפתיע אותו כל פעם מחדש. בבזי אומר, let's go מתיאס. בבזי זה דבאב. אוקיי. כמעט ראינו שם הקומבו של יושי מתחיל. נראה אם דבאב יוכל להעביר מהאנרגיה שלו לקטנופיק. קטנופיק צריך את כל האנרגיה עכשיו. וואו! אבל זה לא מספיק! ממש אהבתי מה שקטנופיק עשה פה, ההתחמקות מהאקספלוסיב פליים. הוא ממש עשה לו שם בייט. אבל יאגה התאבד. יאגה מפספס את הלאג', לא ראינו את זה הרבה מאז הבאף לריקאברי. אחלה דאונר של קטנופיק, הוא מתחיל להחזיר את זה. נראה שהאנרגיה של דבאב מגיעה לקטנופיק, והוא משתמש בה טוב. אבל הוא תופס אותו בנהר, הוא חייב לזה מהפר הזה, כל כך מלחיץ. יאגה מחפש את הגרב. יאללה, כל כך אוהבת משחק הניוטרל. קטנופיק חייב לזהר מהאקספלוסיב פליים. אומייגאד, זה היה כל כך טעות. הפליים אחד מניפגע מזה. אוי לא, כמעט תפסת עם עוד אחד. קטנופיק צריך קומבו טוב אחד. אומייגאד, כל פעם שהוא עושה אקספלוסיב פליים אני מפחד לחייו של קטנופיק. תופס אותו עם פייר. מה יושי עושה? אקספלוסיב פליים ירוק באחוזים האלה? טוב, באחוזים האלה בטוח. קטנופיק לא במצב טוב בכלל. וואו, האפסמש לא ירוק באחוזים כאלה. יאגה פשוט מפספס את כל הטקים. אוקיי, בקר כמעט לוקח את זה. בוא נראה אם קטנופיק יצליח לקחת את הסטוק. הוא רעב לאפסמש, רעב. אבל יאגה במצב לסט-היט. אני עוד רבי שיגע עוד רגע לא בקטור לא ייקח את זה. לא כמעט קשה לדבר. אומייגאד! ואנחנו רואים את הבופ-אוף של קטנופיק. הבופ-אוף של הטורניר. אנחנו רואים פופ-אוף נדיר מקטנופיק. זה נכנס לפופ-אוף קומפיליישן שלי. כן. איזה ניצחון של קטנופיק. אחד מהקאמבקים הכי טובים שראיתי מקטנופיק אי פעם. הוא היה על סף התבוסה. כל נגיעה מפלוטנה, כל דגדוג היה הורג אותו, וקטנופיק משום מקום. הכל בזכות האנרגיה של דבאב. אוריאס משחרר פה את החיה הפנימית שבו. לא מצליח לשלוט בעצמו. אתה רוצה? אני כבר לא כזה אכפת לי. שאתה עושה.